נוח איש צדיק תמים, צדיק במעשיו ותמים בלב. ולאחר ששמע מפורש מפי הקדוש ברוך הוא ועמד וטרח 120 שנה בבניית הטבע, זה עבודה מסובכת, 120 שנה לבנות. הוא לא יצא לחופש 5 שנים, הוא עבד 120 שנה. מכל מקום לא נכנס לטבע עד שדחקו המים. אנחנו חייבים להתייגע להבין את דברי חכמים זיכרונם לברכה כמו שמתעמקים ברשב"א. יש רשב"א תמוה, צריכים לשבת על זה יום, יומיים, שלושה, כל אחד לפי השגתו, לברר את הדברים. מה הוא אומר פה? אין ביאור בדברי חכמים זיכרונם לברכה. פסוק מעיד עליו איש צדיק תמים, צדיק במעשיו, תמים בליבו, ובסוף אומרים, מקטני המנה מאמין ולא מאמין שיבוא המבול. מה זה? איך זה מסתדר? איך זה נכנס בתוך זה? אפשר להיות צדיק תמים ומאמין ולא מאמין? אבל דבר אחד אנחנו יכולים לראות, שקשה להיות מאמין. הנה עכשיו מתפרסם סיפור עם ילד בן 15 שמספר סיפור שאומרים שהוא מת קליני, לא הראו מסמכים ולא כלום, אבל נגיד שכן, שהוא מספר סיפור. מה הוא מספר? שום דבר לא חדש. שום דבר לא חדש. כל מה שאמרנו במשך כל השנים, כל מה שהבאנו פסוקים וראיות, הוא חזר על הדברים ואמר, או שהוא שמע הרצאות, או שאמרו לו מה להגיד, או שאני לא יודע מה היה. בקיצור, הוא אמר, וחצי מיליון צפיות, ושמעת, שמעת מה הוא אמר, שמעת מה הוא אמר? לא הבנתי. כל התורה שעד עכשיו דיברו, כל מה שכתוב בתורה, מאמין ולא מאמין. אבל ילד בן 15 הגיע עכשיו ואמר, כי בחלום נראה לו, הוא היה בעולם האמת, ונראה לו שזה ככה, וככה הוא חושב שהוא מבין, וככה נראה לו. ומי נראה לו זה נהיה ודאי. איש האדם, מה זה הצחוק הזה? איזה דור מסכן ואומלל. אתה צריך חכות לאוטיסט? אתה צריך חכות לילד בן 15? אתה צריך חכות, למה אתה צריך חכות? התורה לא מספיק פסוקים מפורשים. כל הנבואות שאמרו הנביאים לא מספיק. שאתה רואה בעיניים שהכל מתרחש. שנים רבות לפני שיהיה אמרתי את הדברים, והנה הם באים אחד אחרי השני, ובסוף אומרים, יא, ילד בן 15 אומר, תראה מה שהוא אמר, עכשיו הוא אומר, הילד בן 15. 40 שנה אני מדבר, כמעט. והבן 15 אומר, נותן חותמת, וואלה זה נכון. שמעתם דבר כזה? זה כמו הרמטכ"ל, נותן פקודה לצאת למלחמה. אז החיילים והפלוגות והגדודים והחטיבות מאמינים ולא מאמינים ולא מאמינים. ובסוף ככה לפני שהם יוצאים שואלים את השינגימל, אומרים לו תגיד לי שמעת שהרמטכ"ל אמר יוצאים למלחמה וזה? הוא אומר כן, מה אתה יודע? אני ממש אתמול בלילה ישנתי וחלמתי שצריכים לצאת למלחמה. אומרים, הא! השינגימל אמר! זהו, יוצאים למלחמה! הקדוש ברוך הוא אומר בתורה הכל, וצריך ילד בן 15 שיחתום לו על התורה ויגיד כן, כן. בסוף יבוא משיח, ויהיה כזה, ויהיה כזה, ויהיה ככה, ויהיה ככה, ויהיה ככה, ויהיה ככה. מה הוא אמר? מה הוא אמר? מה הוא אמר? השין ג' צריך לחתום. אם הוא לא חותם, למי? מה, נאמין לקדוש ברוך הוא? לא, מה, אנחנו יותר גדולים מנוח? הרי נוח היה מאמין ולא מאמין אחרי 120 שנה שהוא בנה את הטבע. אבל אם יבוא ילד בן 15, ודאי שאנחנו נאמין. איך לא נאמין? איך לא נאמין? אסור לו להאמין! אסור לו להאמין! מי שלא מאמין הוא רשע! איך אתה לא מאמין? הרי זה ילד בן 15. אתה יודע מה זה 15? זה י' וה' שם השם. זה ממש כפיל, חותמת.
איי, איי, איי. אני אומר לכם, דור של ליצנות. דור של ליצנות. אבל רואים שלהאמין זה קשה, קשה מאוד. אבל בשטויות, בדברים שאין להם בסיס, שאין להם הוכחות מוכחות, שאין עדים, זה מאמינים. אבל אתה בא עם עדויות, שיש נבלות, ויש טרפות, ומראה סרטים, ומביא הוכחות, וזה לא מאמינים. למה זה אמר בן אדם מבוגר? זה בן אדם מבוגר, לא בן 15. אם הוא היה בן 15, אז מאמינים. אבל בן 60? לא, הגזמת. בן 60, זה כבר די, מספיק, די. זה רק, זה זקנים כבר, זה בן 60 לזקנה, זה לא... 15, יש לך משהו בגיל 15? איי, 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 אני אומר לכם, ממש דור מלא לצנים. דור מלא לצנים.